אנחנו ניגש למצלמה עוד פעם ונצלם את ונראה כבר את השיפור, בוודאי, היא גם תראה. קודם כל כשאנחנו מצלמות, אנחנו מקבלים נקודה ממש שהמכשיר מסמן במצלמה, איפה הוא רואה את השינוי. הוא ממש יכול לראות איפה שהוא ראה שינוי משמעותי, הוא יסמן לי, ויסמן בעצם ללקוחה. זה לא שבאתי ועשיתי פוטושופ. הכל נראה ומצולם באותו רמה, באותו גובה, באותה טכניקה, אני לא נוגעת בזה. אותה תאורה. אותה תאורה. זה חשוב. אני לא יכולה לשחק עם שום דבר שבעצם אני לא רוצה לגעת. אני רוצה שהיא תראה את התוצאות שלה מפעם לפעם. והדבר הכי יפה, זה שגם כל טיפול שאני מצלמת אותה, אני יכולה להשוות אותו לטיפול הקודם ולהראות לה אם אנחנו מתקדמות. ולמה אני אומרת שזה הכי יפה? כי בעצם אם אני עושה לה טכנולוגיה עכשיו מסוימת עם האולטרסאונד, ועכשיו אני רואה שבאיזשהו שלב הפסקתי להגיע לתוצאה ומשהו לא עושה את העבודה, אני יכולה לשנות טכנולוגיה כדי להביא אותה ולקדם אותה בתוצאה. אז זה גם נותן לי את היכולת לעשות את ההחלטה. מה אני בעצם רוצה לקבל. ואיך אני מתקדמת.